רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, היה צדיק קדוש. פעם אחת הוא נענש מן השמיים, 6 שנים כאב שיניים, ב7 שנים אבן בכליות. אין לייזר, ואין רופא שיניים. 13 שנה סבל. למה? צדיק כזה גדול, למה? פעם אחת לקחו שור לשחיטה, והשור ברח מהסכין והכניס את הראש שלו בבית השחי של רבי. הלך לצדיק, נדבק אליו. מה אמר רבי באותה שעה? לך, כי לשם כך נוצרת. בשמיים הקפידו על הצדיק הזה. נשמע שאין לו חמלה מספקת להגיד כזה ביטוי, לא לבן אדם, לבהמה שלא הבינה מה הוא אמר. לך, כי לשם כך נוצרת. 6 שנים כאב שיניים, 7 שנים אבן בכליות. איך נפסק לו האיסורים, העונש? פעם אחת הוא ראה בני חולדה שהם מסתובבים, הסירו את הסולם שהיה מעלה לעלייה איפה מקום שהיה להם לשתות מים. הסירו את זה והם היו מצטערים, מצייצים. אז הוא דאג שיקרבו את הסולם, ואמר ורחמיו על כל מעשיו. הקדוש ברוך הוא מרחם על כל מעשיו, גם על בני חולדה. ברגע זה שהוא הזיז את הסולם, הפסיקו כל האיסורים. למה? הוא תיקן את אותה מידה שהוא לקה בה בהתחלה. אתם שומעים על מה אפשר לקבל איסורים? על ביטוי לא הגון כלפי בהמה. ולהגיד על בן אדם, וואי וואי וואי. בעל בן אדם שלא מגיע לו, וואו. בעל כמה? וואו. ואחר כך בן אדם שואל, מה קרה? מה עשיתי? למה ככה? למה אני? למה דווקא? זה רק על דיבור, וכמה אנחנו מדברים בלי עין הרע. וכמה לשון הרע, וכמה שומעים, וכמה יש כאלה מוציאי שם רע, עוד יותר גרוע. יש כאלה מקללים, רחמנא ליצלן. יש כאלה מדברים נפלו את הפה, וואי, כתוב על זה שבחורי ישראל מתים ובנות ישראל אלמנות, בגלל דברים כאלה של נבלו את הפה. וזה רק עם פה, בלי ידיים, בלי כלום, בלי שום דבר, בלי היזק, כלום. יש פעמים שהקדוש ברוך הוא מייסר בממון. כמו רב הונא, היו לו 400 חביות של יין שהחמיצו. וואי, איזה נזק. 400 חביות, יקב שלם, החמיץ. הלך. נכנסו אצלו חכמים לנחמו, ואמרו לו שיבדוק בעצמו. תבדוק מה לא בסדר, מה? אמר, מה אתם חושדים אותי שעשיתי משהו שלא כדין? אמרו לו, וכי עביד קודשא בריחו דינה בלא דינה? אז מה אתה רוצה להגיד? שהקדוש ברוך הוא עשה בך דין בלא דין? זה אתה רוצה להגיד? אמר, אם אתם יודעים משהו עליי, תגידו. אמרו לו, יש לך אריס שעובד אצלך? אתה דיללת לו בזמורות, לא נתת לו מה שמגיע לו בדיוק. הוא אומר, כמה הוא גנב ממני? אני הפחדתי לו פחות ממה שהוא הזיק אותי. אמרו לו, אתה במדרגה שלך לא יכול להתנהג כך. קיבל על עצמו, החזיר לו. באותו רגע, 2 גרסאות בגמרא. שמחיר החומץ עלה למחיר יין, ויש גרסה אחרת שהחומץ חזר להיות יין. אבל מכל מקום
והוא לא הפסיד מאומה. וזה למה היה? בגלל שהוא עשה דבר שמותר לסתם בן אדם. אבל הוא לא. וסביביו נסערה מאוד, הקדוש ברוך הוא מדקדק על הצדיקים כחוט השערה. אז כשאתם אומרים לפעמים, תשמע, אבל הוא צדיק, והוא זה, אז איך קרה לו? בדיוק הפוך, צדיק, מדקדקים עוד יותר, ואנחנו לא יודעים כל מה שצדיק עושה. אנחנו יודעים כל פליטת פה שהוא אומר, אנחנו יודעים כל שמיעה שהוא שומע, אנחנו יודעים כל דבר אנחנו לא יודעים. אז מה אתם רוצים להגיד? שהקדוש ברוך הוא עושה דין בלא דין? זה כן אתם רוצים להגיד? אלא הקדוש ברוך הוא באמת ורחמיו על כל מעשיו, אם על בריות כאלה, בעלי חיים, הקדוש ברוך הוא תובע ביטוי, לשם כך נוצרת, מצדיק שמקבל עונש, אמנם בזמן שהצדיקים נענשים, באה גאולה לעם ישראל, עוברות לא מפילות את עובריהן, יולדות בנקל, אין חולי, אין מחלות, הם מקבלים עליהם איסורים, זה בשביל כלל ישראל. אבל מכל מקום הם מקבלים עונש, איסורים. והקדוש ברוך הוא כל רחום וחנון, רוצה בטובתן של הבריות ודואג שיהיה להם רק טוב. אבל מה לעשות, אנחנו נוטים אחרי הלב, למרות שאומרים פעמיים ביום ולא תטורו אחרי לבבכם, ותרים, ואחרי עיניכם, ותרים. אשר אתם זונים אחריהם, ממשיכים. אומרים וממשיכים. והקדוש ברוך הוא מוכן לקבל את כל בריאותיו בתשובה. תשובה זה דבר גדול. זה הפרס הכי גדול שאפשר לקבל בחיים. זה יותר ממיליוני דולרים כל יום. זה גן עדן לנצח במקום גיהנום לנצח. אתם יודעים מה זה? והקדוש ברוך הוא אומר, התשובה זה לא בהרים ולא מעבר לים. אתה לבד יכול לעשות את זה, לבד, בבית, בלי שום דבר. כי קרוב אליך דבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. מה זה בפיך? אתה אומר וידוי. אנא השם חטאתי, עוויתי, פשעתי ועשיתי, א', ב', ג', כל מה שאתה יודע שעשית לא בסדר, אתה אומר. אתה לא זוכר הכל, אתה אומר, אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו, לפי א' ב'. עד הסוף כתוב בסידור. זה וידוי, זה בפה. כי קרוב אליך דבר מאוד בפיך ובלבבך. אתה צריך גם להתחרט על מה שעשית. אם אין חרטה, אין תשובה. מתחרט על מה שעשיתי. ועוד דבר, לעשותו, מקבל על עצמך, לא לחזור על המעשים הרעים שעשית. מכאן ולהבא, אדם חדש. אם עושה כן, מקובל בתשובה לפני השם יתברך, גן עדן. ואנשים לא מנצלים את הדבר הזה. מספרים מעשה על רבי אייזיק, צדיק, שהיה חי בעיר קרקה. ופעם אחת בא אליו חלום מבעל החלומות. והוא חולם שהוא צריך ללכת למצוא אוצר גדול שממתין לו מתחת לגשר קרוב לבית המלך בפראג. קם בבוקר, אומר, בחלומות השב ידברו. בלילה השני חולם אותו דבר, מתחת לגשר בפראג מחכה לך מטמון. בבוקר בחלומות השב ידברו. ביום השלישי בא אליו בעל החלומות, תלך לגשר, המטמון מחכה לך. אמר, זה כבר משהו, אמנם הקדוש ברוך הוא יכול להביא לי, אם הוא רוצה, מטמון גם פה בסביבה, אבל אם בעל החלומות בא אליי כבר פעם שלישית, ניסע, נראה מה קורה. מגיע לעיר פראג, מוצא את הגשר, קרוב לבית המלך, אבל דעקה, מחנה צבאי מקיף את כל המקום, אי אפשר להתקרב.
הלך לבית המדרש על מנת ללמוד תורה, לא רוצה לישון, שלא יבוא לו בעל החלומות. בבוקר ניגש עוד פעם לסרוק את השטח לראות מה ניתן לעשות, פתאום ניגש אליו קצין ואומר לו, סליחה אדוני, אני רואה אותך פה מאתמול בולש, מה מעשיך? הוא יהודי צדיק, לא משקר, אמר לו את האמת, שמע, אני לפני 3 ימים חלמתי חלום, לא התייחסתי אליו, פעם שנייה לא התייחסתי, פעם שלישית אמרתי, אני אלך לבדוק, ולכן אני כאן. אמר לו, אני מתפלא עליך, אתה זקן, מטריח את עצמך, מוציא הוצאות בשביל חלום, מגיע עד לפה. אני גם חלמתי חלום. אז מה, אתה חושב שאני מאמין בחלומות? אני חלמתי חלום הלילה, שיש צדיק אחד בעיר קרקה, שקוראים לו רבי אייזיק, שמתחת לתנור שלו יש מטמון. אז מה, אתה חושב שאני אלך לחפש איזה מישהו כזה ולחפש לו בתנור? רבי אייזיק שמע, הבין, הסתובב בהלך, הגיע הביתה, פותח מתחת לתנור, המטמון שם. כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך, לא צריך ללכת לפראג, זה פה מתחת לתנור. אתה יכול לעשות תשובה, לבד, לא צריך לנסוע לאיזשהו מקום. איפה שאתה, בכל מקום, זה קרוב מאוד אליך. הנה הפה שלך פה, הלב שלך כאן, לעשותו זה ברשותך, תחליט. אבל יש כאלה שלא מחליטים מהר, לא מחליטים מהר. היה אחד, קראו לו מנשה, הוא היה מלך. והוא היה בן של חזקיה המלך. חזקיה המלך היה צדיק גדול שהיה ראוי להיות משיח. חזקיה המלך שם חרב בכל בתי המדרש והוציא הוראה, מי שלא ייכנס לבית המדרש ללמוד תורה ידקר בחרב. וואי וואי וואי. תוך 3 שנים לא נמצא נער ונערה בכל ארץ ישראל שלא בקיאים בכל התורה כולה. יום אחד מגיע סנחריב, שולט בכל העולם, כובש מדינות, ממלכות, צבאות עולם מלווים אותו. כל עם שהוא כובש, הצבא מצטרף לצבאו. והוא מגיע לירושלים על מנת לחופשה. מי בפנים? חזקיה המלך. איפה? בירושלים העתיקה. אתם מכירים אותה? בין החומות זה ירושלים של פעם. זה גדול? לא גדול. אבל השם של ירושלים בכל העולם, לכבוש את ירושלים. הוא מגיע לשם, עולים על החומה להסתכל ככה, לראות מה המצב, מה יש בפנים. הולכים להתעלף מצחוק. כמה אנשים יש? אין להם אפילו סוסים. הם מי לחמו? הוא סחב מיליונים חיילים, מגיעים, העיר העתיקה. אז הוא אומר שהוא מנדב 2,000 סוסים, שיהיה פייר פייט. חזקיה לא רוצה לקבל לא סוסים, לא כלום, לא מתייחס אליו. חזקיה בוטח בשם שיהיה בסדר. אומרים לו, תשמע, תקבל תנאי כניעה שנצא פה הכי טוב, הם לא ישחטו אותנו פה, ישחטו אותנו. לא מוכן חזקיה לשמוע בכלל. היום היו אומרים עליו פנאטי. לא מוכן. מתי זה היה? ליל פסח. לילה משומר מן המזיקים. 4 כוסות, ראש כבש, הלל, קצת מרות, חרוסת, דוקה, משהו. פננים, שירים, שיר השירים בסוף. 1, מי יודע, 2, מי יודע. בחוץ מיליונים, על הבוקר קמים, שוחטים את כולם. שרים, כולם שרים. יש אדם. בלילה, הקדוש ברוך הוא שואל את גבריאל המלאך, כשהוא
כשהוא רואה אותו עם המגל, שואל אותו, גבריאל, לאן אתה הולך? אומר לו לברך את האילנות. אמר לו, על הדרך, פשוט מגלך על מחנה סנחריב. כתוב בתנ"ך, בלילה הוא ירד מלאך השם והיכה במחנה סנחריב 185,000 ראשי גייסות. מיליונים מוטלים על הרצפה מתים. מי בורח? סנחריב ושני בניו. ואחר כך בנו 10 חדון רוצח אותו גם. צבא עולמי, לא רק ברית נאטו, הכל. מה זה? על מה שמח חזקיה המלך? יש פסוק בתורה, אם בחוקותיי תלכו ושכבתם ואין מחריד. פרשת בחוקותיי, יש שם ברכות בהתחלה ואחר כך כללות. אם שומרים את המצוות כל הברכות, ואם לא כללות. חזקיה אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה אתה אמרת? אם בחוקותיי תלכו, זה הברית בינינו. את החלק שלי קיימתי. כל עם ישראל יודעים תורה. תוך 3 שנים דאגתי, כולם בחוקותיי תלכו. עכשיו תקיים אתה את החלק שלך. ושכבתם ואין מחריד. אני הולך לישון, ביי ביי. הולך לישון, זה לא בעיה שלי. אני את שלי עשיתי, אתה תעשה את שלך. והקדוש ברוך הוא מקיים את ההבטחה. מיליונים מתים בלילה אחד. אם זה היה מה אומרים? וירוס, כימי, ביולוגי. תקרא על זה מה שאתה רוצה, אבל הקדוש ברוך הוא שולח את מה שהוא רוצה, איך שהוא רוצה. מה זה משנה אם הוא שולח חיידקים, או חומרים, או מלאך, או מגל, או כמה, מה זה משנה? העיקר בסוף מה התוצאה? מתים, מתים. אתה עשית את זה? לא. מישהו עשה לך את זה, יפה. כולם, כולם. נחמד. חזקיה המלך הזה, שהיה צדיק כזה גדול, ובוטח בשם כזה, היה לו בן, קראו לו מנשה. מנשה הזה כופר כלום. כל הרע והרשע עשה. רשע מרושע. מה כתוב עליו בפסוקים? איזה דברים? כתוב כך, ויקם מזבחות לבעלים וישתחו לכל צבא השמיים. העביר את בניו באש ועונן וניחש ועשה אוב וידעוני, הרבה לעשות הרע בעיני השם, להכעיסו, דווקא להכעיס. וגם דם נקי שפך מנשה הרבה מאוד, עד אשר מילא את ירושלים פה לפה. הקדוש ברוך הוא שולח עליו את מלך אשור. מלך אשור תופס אותו, מכניס אותו לדוד נחושת ומצית אש תחתיו. להיכנס לדוד נחושת עם אש מלמטה זה חם. זה לא נעים. מה כתוב שם? הוא חצר לו, היה לו צער, צועק, רוקד, דרינג דרינג דרינג. עוד כשלא היה טרנס, הוא רקד. הוא חצר לו, חילה את פני השם אלוקיו. ויעתר לו, וישמע תחינתו. וואי וואי וואי, רשע כזה, פונה לשם מתוך הדוד, והקדוש ברוך הוא שומע לו. ומה הוא אמר? מה הוא אמר לו? אמר לו, זכור אני שקראתי בימי אבא בתורת משה,
שאבא שלי היה חי, אני זוכר שהוא לימד אותי שהייתי קטן, שהייתי הולך לחיידר, אז הוא לימד אותי. מה הוא לימד אותי? יש פסוק בתורה, בצר לך ומצאוך, כל הדברים האלה, ושבת עד השם אלוקיך. יש מצווה שקוראים לה תשובה. וכתוב, כי אל רחום השם אלוקיך, לא ירפך ולא ישחיתך. הקדוש ברוך הוא רחום, הוא לא ישחית אותך, אל תפחד. הוא נזכר בפסוק הזה מאז שהוא ילד. מה היה קורה אם הוא לא היה נזכר? הוא היה גחלים. אתם רואים מה זה גרסא דיינקותא, אחד שלומד אפילו שהוא קטן. מכל מקום, הוא פונה לקדוש ברוך הוא ואומר לו כך. ועכשיו, אם אתה מושיעני מן הצרה הזאת, אדע ואכיר את אלוהותך, ואדע שכל הצלמים שעבדתי הם שקר. ואם לאו, גם אתה אחד כהם. שמעתם מה אומר הקדוש ברוך הוא? אם אתה לא מציל אותי, אתה בדיוק כמו כל העבודה זרה שעבדתי. הכל חרטה ברטה. נו, שמעתם? אם אני הייתי במקום הקדוש ברוך הוא, הייתי שר לו שיר, גחלילי, גחלילי. תהיה גחלי מצידי, תשמע אותך. מה זה? אתה עוד יושב בדוד ואתה עושה לי תנאים. אתה בדוד, אלו, איפה אתה? אתם מתארים לכם, תופסים את סדם בבור, הוא אומר, אלו, חכה רגע שמעת, אל תיכנס. תגיד לבוש ככה בשמי. אם הוא לא משחרר אותי, הוא חרטה ברטה. מי שחרר אותך? בשביל מה רצפו עליך? למה הביאו אותך עד לבור? בשביל מה? למה גילחו לך את הפרצוף, את הזקן? למה עשו לך פוזה של טיפול שיניים? קיצורו של דבר, הקדוש ברוך הוא מרחם עליו. תשמעו, הקדוש ברוך הוא אומר למלאכים, תרדו, תשחררו אותו. מה אומרים המלאכים לקדוש ברוך הוא? אומרים לו, ריבונו של עולם, מנשה שעשה לפניך כמה תועבות, אתה מרחם עליו? בטח אתה רחמן, אבל עליו? אמר להם, אם איני מקבלו, הריני נועל שערי תשובה בפני כל חוטא. אתם שומעים? שלא יהיה אחד בסדרות, שלא יהיה אחד ברמת אביב, שיגיד שהוא לא יכול לשוב בתשובה. מנשה קיבל אותו הקדוש ברוך הוא תשובה. הוציאו אותו מן הדוד, הביאו אותו לירושלים אל מלכותו, והסיר את הגילולים מבית השם, מבית השם. הוא שם עבודה זרה בהיכל השם במקדש. טוב, זה היה מנשה. היה עוד אחד דומה לו, קראו לו אחאב. אחאב הזה לא היה פחות רשע ממנשה, ואחאב בין כל הרעות והצרות שהוא עשה, חוץ מחיסול כל הנביאים, חיסול פיזי, מי שנמלט ממנו זה היה אליהו הנביא. פשוט, הייתה לו אישה איזבל כשמה כני. היא הרגה את כל הנביאים. פעם אחת הוא הלך והוא הגיע לעמק יזרעאל, היה שם אדם שקראו לו נבות היזרעאלי. והיה לו כרם, ואחאב חמד את הכרם. אז הוא נכנס איתו במשא ומתן, אמר לו שהוא מוכן לשלם לו יותר מערכו. הוא לא מוכן. נחליף אותו בכרם אחר יותר טוב.
ברטר, לא מוכן. אומר, מה, אני אמכור נחלת אבותיי? לא מוכר, נחלת אבותיי לא מוכר. אחאב חוזר הביתה שר וזעף, עצבני, עולה למיטה, פניו נפולות, איזבל ניגשת אליו, מה קרה? מספר לה. אמרה, זה הבעיה? זהו? קום תמלוך, אני אסדר לך את העניינים. אתה יכול לראות את זה סגור, הכרם שלך. מוציאה מכתבים לכל השרים מאחורים, ואומרת להם משפט פומבי לנבות הישראלי על אשר קילל אלוקים במלך. חרטה ברטה. סוחרת עדים, עדי שקר שיגידו את זה, נגזר דינו סקלה באבנים, מיתה. רוצחים אותו, נגמר המשפט, היא אומרת לו, יאללה, לך תיקח את הכרם שחמדת, שלך. איזבל או לא? בקיצור, מיד הקדוש ברוך הוא שולח את אליהו הנביא לאחאב, והוא בא אליו בשם השם ואומר לו כך, כה אמר השם, הרצחת וגם ירשת? אתה גם רוצח את נבות וגם יורש ממנו את הכרם? כה אמר השם, במקום אשר לקקו הכלבים את דם נבות, ילוקו הכלבים את דמך. אתם יודעים מה זה בשם השם? באים מודיעים לבן אדם, אתה, הכלבים ילקקו את הדם שלך? וכתוב, והכרתי לאחאב משתין בקיר ועצור ועזוב בישראל. לא זכרים, לא בהמות, לא בקר, לא כלום, הכל אני מחריט. כרת לכולם ימותו. כל זרעו וצאצאיו. ואף על פי כן, עשה תשובה וקיבל הקדוש ברוך הוא את תשובתו. זה מה שכתוב, וישמע אחאב את הדברים האלה, ויקרע בגדיו, כשהוא שמע מאליהו את הדברים האלה, וישם שק על בשרו, ויצום, וישכב בשק, ויהלך את, כמו אבל. לא התענה אלא משעה שדיבר אליו אליהו עד לערב, עוד לא עבר חצי יום. מיד כתוב, וידבר השם אל אליהו התשבי לאמור, הראית כי נכנע אחאב מפניי? הקדוש ברוך הוא מסתכל, יש פה כניעה, הלב שלו נשבר, הגאווה ירדה, המפלס הגיע לכניעה, מקבל את התשובה שלו. הראית כי נכנע אחאב מלפניי? הוא לא נכנע מלפני השם, בגלל שהשם הוא מרומם ונשגב וגדול וגיבור. לא, לא משום כבודו. מהפחד של העונש הוא שמע עכשיו, והוא ידע מה זה אליהו הנביא. כתוב במפרשים, אם הוא היה עושה תשובה לא מיראת העונש, אלא מיראת הרוממות של הקדוש ברוך הוא, הייתה מתבטלת כל הגזרה לחלוטין. כיוון שהוא חזר בתשובה, אבל לא אמיתית, אלא מהפחד של העונש, אז הוא נשאר לחיות עוד כמה שנים, ובנו וכולם מתו, נחרטו, ובאמת לקקו הכלבים את דמו בסופו, כיוון שהתשובה לא הייתה מושלמת.